לפני שלוחצים על הידיות, יש להקפיד למתוח את האור באזור בו רוצים להסיר שיער, או באמצעות היד השנייה שחופשית, או באמצעות הלשון, שמומלץ בעיקר באזור השפם. ואז, כל שעלייך לעשות זה ללחוץ על הידיות של הסליק, ולשחרר בתנועות קצובות ומהירות. ותוך כדי כך, למשוך את היד שאוחזת בסליק אחורה. כשאת לוחצת על הידיות, את מושכת במקביל את היד אחורה. החוט לוקד את השיער ומסיר אותו.